נתחיל עם עכשיו נושא חדש, הספרדים האשכנזים, זאת אומרת, כשאנחנו מחלקים את זה, זה ארץ ישראל ובבל. כן. חשוב מאוד, זה נושא שלא לא, לא מספיק הסברתי אותו, שכל אלה שמבבל שהתפרסמו, התפרסמו כשבאו לארץ ישראל. הלל, הבבלי, איפה התפרסם? בארץ ישראל. הלל ושמאי? כן, שם היה ישראל, בארץ ישראל, נביא בארץ ישראל, והלל היה בבלי. הלל הבבלי. והם התווכחו בשתי מדינות? לא. הוא עלה לארץ, כאן התפרסם. אה, הוא עלה לארץ. ופה היה המחלוקת. כן, כאן התפרסם. הבחיה, למה התפרסם? עלה לארץ. הבא ורוב היו בבבל. כן, זה כבר, זו תקופה שכבר בארץ ישראל נרס. הולך יחד. הנושא שפוסק החיבור הוא נושא טעון מאוד, והוא מהדברים המקמים את בא המשיח. עד כמה העניין זה חשוב, אפשר לראות מה שהיה בזמן שהיו חילוקי דעות בין אשכנזים וספרדים. במקרה שהיה בית הספר בן אדם, שם זה לא היה ממש. הייתה אפליה מסוימת נגד קבוצה בנות. דיברו שזה כאילו אפליה נגד אשכנזים וספרדים. מיד השפיע גל הטבע. בזמן חילוקי הדעות שהיו אז, הדבר הורגש גם בספארי ברמת גן. שם הברבורים הלבנים גירשו את הברבורים השורים בנהגה. כן, אני זוכר את זה. היה תמונות שזה מביל על הרעיון. נתת לך את הסרט, אם אתה זוכר. אם אתה שומר אותו, אז יש לך אותו. יש את זה מאיזשהו מקום, כן. חפש לי אותה, אני רוצה לשכפל אותו. כי מעשי האדם משפיעים על הבריאה כפי שגם היה בדור המבול, שגם בעלי חיים חטאו, וזה לא רק בדור המבול, בסן פרנסיסקו אמרו לי שגם היו בעלי חיים חטאו. אתה יודע שעשו מחקרים באמריקה. פה לא כתוב סן פרנסיסקו. לא, אני לא כתבתי, זה כתוב בדור המבול. שגם בעלי חיים בני אדם, וגם בימינו, רק כתבתי את זה בכללית, וגם בימינו, במקומות שישנם חטאים חמורים רבים, הדבר שבו חוטאים בני אדם מצוי גם בקרב בעלי חיים המתגוררים שם. ולכן אני אומר, הקורבנות היו דתיים וחרדים. למה? בגלל שהיה מכוער. לכן החוץ מאוד לדעת כדי להתייחס לשבטיות של עם ישראל, שמצד אחד כל יהודי הוא בן לאותם אבות, וזו סיבה מאחדת. מצד שני הוא בן לשבט מסוים שמופרד משבטים אחרים. לכן עם ישראל יש בו דבר והיפוכו. אחדות שאין בשום עם אחר, מצד שני יש בו גיוון שאין בשום עם אחר. ולכן, מצד אחד אנו קוראים אדם, ולא עם אחר קרוי בשם זה. כי למילה אדם, אלא מילת אדם, אין ריבוי אדמים. דבר אומר שכל אחד מן האומה הוא עבר בגוף אחד. כמו שאומר ירושלמי את הסיבה שאסור לקרוא, כי כולנו בגוף אחד. ולא יעלה על הדעת שאם יד ימין פגע ביד שמאל, שתנקום ביד ימין. לעומת האומות שיש להם איש היחיד, יש להם מושג אנשים כשהם מרובים. וגם אז אינם מבחינת גוף אחד כישראל. ולכן אינם קוראים אדם, על פי רב מאיר שפירא, מייסד הדתיים. האחדות של העם בולטת במיוחד בצרה. כתוב, שא פזורה ישראל, דווקא במקום שנקראים מפוזרים, שא פזורה, דורשים חז"ל את השם שא, שעם ישראל נמשל במיוחד לשא, משום שהשא, אם מקים אותו על עבר אחד, כל עבריו רוטטים. כך עם ישראל, אם יהודי אחד חלילה בצרה, כולם מרגישים אותו. הדבר היה בולט מאוד במלחמת ששת הימים. האחדות המופלאה אז באה לביטוי א', ממשלת האחדות, ב', האחדות הייתה שבאה בארץ, וג', בכל תפוצות ישראל בעולם. הייתה ניגוד מוחלט למה שחשבו הרוסים שעוררו את הערבים להילחם בישראל, כי האמינו שעם ישראל, המקובץ מכל כך הרבה ארצות, התפורר חלילה תחת לחץ המלחמה. ומצד שני, מיוחסת לחפץ חיים באמרה הזו, במקום שיש שני יהודים, ישנם שלוש דעות. הוכחה לכך היא כנסת ישראל, שאין פרלמנט שיש בו כל כך הרבה מפלגות כמו בכנסת של ישראל. כי כל יהודי, למה הסיבה הזאת? כי כל יהודי שומר על יהודו הפרטי. יפה. וכן, גם כשהשבטים היו ידועים, השבטים שמרו על ייחודם, כמו שדרשו בני שבט מנשה שבנו סופחה לירשות מחלה, ינסו רק לבני אותו השבט כדי לשמור על אחת השבט. הקדוש ברוך הוא הסכים עמהם. להקפיד בכך בדור הראשון, במדבר דף לעין פרק המדיון. ובני אפרים הקפידו על גדעון, שלא שיתף את שבטיו, במלחמת מדיין היה להם. עד כמה חשובה המלטת היחודות השבטית היא העובדה, זה אחד מהדברים המעניינים ששמתי לב אליי. כשאמרו ישראל בים סוף, הוא נפקע ל-12 שבילים. כמה זמן עברו שם? כמה שעות? צריך 12 שבילים? לא מספיק שבט. כל שבט היה שביל בפני עצמו, אבל קירות השבילים היו שקופים, כדי שכל שבט יראה את השבטים האחרים. חדש תנחום בפרשת בשלח. אמנם, בגולה התבטלו חלוקות השבטים בשתי סיבות. א', לתקן... לא, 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 הם לא התבטלו, פשוט נגמרו. שעשרת השבטים הלכו ל... יש בנימין ויהודה גם כן לא שמים לב אליהם. סליחה? יש בנימין ויהודה, אבל לא מרגישים את ההבדל. נכון.
הרב קוק מדבר, אני טוען, הבאתי את הרב, יש כאן שתי הסברים, יש כאן הסבר של רב מנוביץ' ויש הסבר של הרב קוק. הסבר של רב מנוביץ' הוא ככה, לתקן את הפירוט של עשרת השבטים משבט יהודה, הדבר שהיה בוחרם של עשרת השבטים, שהריחוק מהמקדש ומירושלים וחכמי התורה גרם להתערדרותם הגדולה, ומעתה נקראו כולם יהודים על שם שבט יהודה, מאחד את כל השבטים עמו, רב מנוביץ' בדעת סופית. זה בית, כדי שלא יהיה פירוט שעלול לפורר את שירית הפליטה בגולה, אנשים בגלות מחפשים קשר עם בני ארצם, אף שלא הכירו זה, זה להתאחד עמם. שמירת השבטיות הייתה מזיקה לאחדות, הרב קוק, כל כך טוען. אף שהשבטים, מאז הגלות, איבדו את הייחודיות שלהם, בכל זאת עם ישראל נחלק לשניים, בני גלות בבל ובני גלות רומי. הדבר קרה, כאשר חלק מגולי בבל חזרו לארץ, חזרו בבל ועזרה, וחלק נשארו בבל לשאר המקומות ולא רצו לעלות. אלה שעלו לארץ, הזדו את הילדות המחוזקת. נוסח, תפילה, חתימת התנ"ך, הזדו את המשנה, נלחמו נגד היוונים, וגלו פעם שנייה עם חורבן הבית השני על ידי הרומאים. ועד היום קיימים שתי קבוצות עיקריות בתוך עם ישראל, שהם ספרדים בני גלות בבל, מפוזרים בארצות האסלאם, בעיקר תרת ישמעאל, אשכנזים בני גלות רומי, מפוזרים בארצות הנוצרות. ובעזרת השם ננסה להבין וגם להסביר את הנהגת השם בעניין זה. פרק אוקיי, okay. עד לפה, אני, הלב שלי כבר חלש. טוב, חלש, טוב, בסדר. נורא מצטער, הלב שלי כבר חלש. טוב. באתי רק קצת תורה, קצת לראות, קצת פתח. אני, טוב, כבד שלום. לי, כבד לי שלום, מאוד. שלום, שלום, שלום. הגרוס יש כוח, תודה רבה. ובעזרת השם.